ומי שנמאס לה לצאת מהאמבטיה ישר לכיוון הפן, יכולה לשקול לעשות החלקה. איתנו אורן אור וקובי בן חיים, ממספרת אורן אור קובי. שלום, ברוכים הבאים. שלום, שלום אורנה. מה אתם עושים, אורן? למעשה... איזה סוגי החלקות שיער יש? היום אנחנו הולכים לדבר על נושא החלקות, על מנת להמחיש את, את האותנטיות של העניין. בחרנו בשני דוגמניות מדהימות. אחת מהן היא עשתה אצלנו פעם ראשונה החלקה, והחלטנו להסביר את התהליך, ולכן ביצענו חצי ראש לאחר החלקה וייבוש טבעי. זה מה שנקרא לפני ואחרי? בדיוק. כך זה הכי, אין טוב ממראה עיניים. ניתן לראות איזה שיער מרדני, איזה שיער יבש, ואיזה ברק מדהים, מרקם מדהים, ניתן לקבל לאחר הביצוע. מה עשיתם לה? את התהליך אנחנו כבר נסביר שלב אחר שלב, קובי ידבר על זה. ולגבי הדוגמנית השנייה, מה שחשוב להסביר זה שדוגמנית הילה זלצר כאן, אנחנו ביצענו לה החלקה יפנית. היא אחרי החלקה. היא אחרי החלקה יפנית. זה תהליך של 5-6 שנים, היא עושה אצלנו באופן קבוע במספרה את ההחלקה היפנית. ניתן לראות את השיער עם מלוא הברק, 100% השיער נראה לאחר החלקה, כמה ברק יש לו. ופה מה שאני הולך לעשות זה להסביר כמה חשוב וכמה צריך לגזור את השיער לאחר החלקה יפנית, את הקצוות בעיקר. את הקצוות השרופים. בדיוק. הקצוות, כי הקצוות לא מקבלים את החומר כמו שצריך, ולכן... אתה גוזר? אני גוזר עכשיו בלייב ומסביר. תגזור, תראה לי. בבקשה, וקובי יסביר את התהליך כאן. ואתה יכול לדבר תוך כדי? ברור. בוודאי, יש לך את הכישרון הזה. יש. מה האורך שאתה צריך להוריד? מה שאני הולך למעשה לעשות זה לעבוד על המסגרת. אני הולך לגזור מאחור בערך כ-2 סנטים. בוא תראה לי. תוך כדי. החשוב מאוד זה לגזור את הקצוות הפגומים, איפה שפגום. איפה שלא פגום, לא לגעת. אוקיי, אתה גוזר, אני ממשיכה עם קובי. 100%, תודה רבה. קובי, התחלנו את התהליך של ההחלקה? כן, אנחנו בחרנו פה תהליך... צד אחד עבד, צד אחד זה לפני. כן, זה היה לפני. אפשר לראות את השיער מאוד מאוד יבש, מאוד מרדני, מאוד ישראלי. ומאוד ישראלי. איך אתה עושה את זה? עם קרמים, עם מכונה מסוימת, איך עושים את זה? יש שם מגוון טכנולוגיות לעשות החלקות שיער. אנחנו בחרנו פה בהחלקה יפנית ללא אמוניה. החלקה מאוד מאוד רכה, המראה שלה מאוד מאוד טבעי. כמה זמן לוקח לקבל שיער חלק כל התהליך הזה? כל התהליך לוקח בסביבות בין 3.5 ל-5.5 שעות. חצי יום עבודה. חצי יום עבודה. Okay. שאחריו את מקבלת חצי שנה של לייפסטייל לא נורמליים. כאילו, אנשים בדרך כלל זה משנה להם את החיים מקצה לקצה. ומה קורה אחרי חצי שנה? אחרי חצי שנה צומחים השורשים, ההחלקה היא פרמננטית. זאת אומרת שאיפה שעשינו את ההחלקה על השיער, הוא תמיד יישאר חלק. מה שצומח... מה שצומח, אנחנו צריכים לחדש אותו. עכשיו, ברגע שהשיער בשורשים מהווה שליש מהאורך הכללי של השיער, צריך לחזור ולעשות את ההחלקה היפנית. עכשיו, מה קורה עכשיו? אתה ממשיך את החלק השני? בוודאי, אנחנו נחזור לסלון ואנחנו נעשה את ההחלקה. לא נעשה זה פה, אנחנו נעשה 3.5 שעות או 4.5 שעות. את השיער הזה אנחנו בחרנו אותו במיוחד בגלל המרדניות שלו, בגלל שאפשר באמת לראות כמה הוא יבש וכמה הוא פגום וכמה... בדרך כלל לא אוהבים להתעסק עם כזה סוג שיער בשביל לעשות החלקה. מה חשוב כדי שזה יצליח? האלסטיות של השיער. שיער חייב להיות אלסטי בשביל לבצע החלקה. זאת אומרת, הנתונים הטבעיים של הבחורה, לא לכל אישה תעשה החלקה? טוב, דבר ראשון, אנחנו החלקה יפנית עושים אחרי דיאגנוזה שאנחנו עושים עם הלקוח, אנחנו יושבים, מתאמים ציפיות, בודקים את סוג השיער, עושים טסט לכל לקוח, בודקים אם השיער אלסטי, בודקים אם אפשר באמת לבצע את ההחלקה עצמה. אנחנו לא נעשה זה לכל שיער, אבל היום בגלל הטכנולוגיה שיש לנו, אנחנו יכולים להשתמש כמעט לכל סוג שיער, לעשות לו החלקה והתוצאות מדהימות. כל אחת יכולה לקבל שיער חלק. לחצי שנה בשקט. כמעט כל אחת יכולה לקבל שיער חלק ומדהים. תודה רבה. תודה רבה אורן, תודה רבה קובי. רק בני 13, וכבר ממתיאים לנו